לחלק 2 של הדמו של פורזה הורייזן 2. והיום אנחנו נעשה את המרוץ עם הקוניסאג. ואיתי שוב האורח המיוחד שלי לענייני פורזה הורייזן ולענייני מכוניות בכללם, שחף דנינו. היי. שחף נמצא כאן ואמר לכם היי. היום אנחנו נעשה את המרוץ עם קוניסאג. ושחף צדק שוב. לאחר מכן נעשה את המרוץ עם המטוסים שהם בצבע אדום, לבן וירוק. צבע איטליה. מרוץ בשטח איטליה, אז גם עשו את המטס ואנחנו צריכים לעקוף את המטס. נכון, שחף שוב פעם צדק. ניסן GTA. רצחתי אותך. לא, הוא רצח אותך, הוא יפחד את הספוילר. שכחתם שאני יכול לעשות משהו קשה. הוא העיף לו את הספוילר. אוי, זה פשוט מצחיק. החלטתי לפצל את הסרטון הזה לשתיים, לחלק א' וחלק ב', בגלל שיש ילדים או אנשים שפשוט קשה להם לראות הרבה זמן. נגיד אני שונא שיש פרקים של חצי שעה, אבל הפרק הראשון אז עשיתי אותו חצי שעה בגלל שרציתי שיהיה גיימפליי ולא רציתי לעשות 2 סרטונים. שחפלתי תקע בעצים. אני מנסה לנסוע לאוטו הזה, אני ראיתי אותו, נפטרה לי. לא, תיסע לקוניסאג, אין לנו זמן. זה משחק מגניב, כיפי, גשם, שמש, כל מצבי הצעירה. שלג גם היה פעם במשחק האמיתי. לא, יש מקומות עם שלג במשחק האמיתי, שיורד בהם רוב הזמן שלג. נו, לא, תמשיך ישר, נו. אוקיי. אז זה העיירה, תעצור. וזה הקוניסאג. אפשר גם להתגע בה. יאללה, תלחץ. רגע, את המשחק עם הקוניסאג. אין בעיה, אז שחף יעשה את האיבנט עם הקוניסאג ואני אעשה את האיבנט האחרון. שחף יענה עם הקוניסאג שלו. כן, מאוד פשוט אותו. לאן אתה מפלוח? מפלוח או אין מה להגיד. מי שמשחק ב-GTA וחושב שהאוטו הזה מוכר, לאוטו הזה ב-GTA קוראים XF. NTTX. אוקיי, המטרה של שחף זה להגיע אל המצלמת מהירות במהירות הכי גבוהה שהוא יכול. המהירות של זה לא כזה קל כמו שזה נראה, באמת שזה קשה, אבל אני הצלחתי להגיע למהירות 180. זה מהירות הדירה ושחף ינסה לעקוף אותי. אין מצב שאני מצליח. 163. But they won't all be this easy. אוקיי, שחף קיבל 40, כן. שחף העץ קצת בסוף, מתבלבל. כן, אופס. ועלינו לבל. אוקיי, ועכשיו אנחנו ניסע אל האיבנט האחרון. אוקיי. You look like you enjoyed that. You can go again as many times as you like. המרוץ האחרון גם קשה נורא, אז לא להגיד אם אני מגיע במקום השני.
לא. אין. אם לא היית נתקע, זה היה... לא הייתי נתקע, כן? אתה בטוח? כן. כן, אז בוא לא נתקע. הרסת את הרץ? This is a bit like the speed trap challenge you did earlier. Except instead of flying through a high speed, you need to maintain the high speed through the speed zone. אוקיי, המצלמה הזאת היא בעצם מצלמת אותך ואתה צריך לתת כמה שיותר האצה. ככל האצה שלך יותר גבוהה, ככה אתה מצליח במצלמה הזאת יותר. ככל שהאצה שלך יורדת, ככה אתה מפסיק. פספסת במצלמה. כן, פספסת. In 400 yards, turn right. Turn right. Did you know you can do co-op bucket list challenges in online free roam? You Shut up. smashed on the Horizon bonus board. We've hidden them all over Southern Europe for you to find. Some of them, like the one you just smashed, will net you an XP bonus and take you closer to your next wristband. Others will get you a discount on fast travelling around the festival. So keep your eyes peeled for them. לא להתנקע בסלייד. כי זה משהו שאני ממש אוהב. זה מגניב וטרור. יאללה, בואו ניסע לאחרון. You have arrived at your destination. אוקיי, אז האבנט הזה נמצא במרינה הזאת, היא מאוד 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 מפותלת ומאוד מאוד קשה לנהוג במרינה הזאת. אוקיי, אז אני מפסידה למבורגיני הוריקן. Okay, my friend, they are faster than you, but their turning circle is a lot wider than yours, so this should be a close race. אוקיי, אז יש פה פיילוטס שהם הדיספייטים ואני עם ההוריקן שפחות טוב, אבל ננסה לנצח. למה פחות טוב? הנה המטוסים, בדרך כלל זה עם בדרך כלל המטוס הזה נעשה עם המקלרן, אבל הם החליטו לשנות אותו בדמו ולהציג אותו ככה. אוי, אני פשוט אלך פעמות בפורה. רקס. זה מאוד קשה. לראות את המטוסים כבר מפה. כבר עברו 3 צ'קפוינטס. לא, כמעט באותו צ'קפוינט. יש לכם שנייה הבדל. כמה מהאחוזים מהדורות אני עברתי שזה נחשב הרבה 36%.
נקודת הסיום, כמו שתראו, אני אתן את כל כולי. נקודת סיום. וניצחתי! רגע, בכמה שניות? וואו, אפילו לא בשנייה. ב-267 מאיות השנייה. שזה פשוט מדהים. אוקיי, אז... אנחנו נסיים את הסרטון? כן, סרטון קצר, היה נחמד. מה אני אגיד? היה סבבה, ניצחנו, עשינו, הראינו לכם מקלרן, הראינו לכם פרארי, למבורגיני, הראינו גם פרארי לפרארי, דומאי. היינו גם קוניסאג, היה גם מיצובישי, היה ג'יפ, היה האודי היה. הרבה דברים. היה כיף. No, Tim, I'm not going to be driving, but the guys that will are the best we have at the festival. Come on, the finale is going to be the event of the summer. All right, that's terrific. Where are you now? Oh, it's a shame. We're just about to cruise down to Nice. All right, we're about to do the second leg of the road trip. You ready? We are going to La Bella Nice, the beautiful city. Come on, let's go. אנחנו רק נראה לכם את הסרטון הזה, שהוא בעצם מסביר שיש עוד חלק, אבל צריך לקנות את הפורזה הורייזן 2, שאני בעצם מקווה לקנות את האולטימט אודישן, אבל הסטארט-אפ אודישן גם יהיה בסדר. אנחנו נסיים את הסרטון עכשיו, אז תודה שצפיתם, לייק, סאב, ויאללה ביי.